טוב, אני בדיוק הייתי באמצע ארוחת ערב, ואמא שלי החליפה לי גם מים. הנה, הסתכלו. וואי, מקווה שהטלפון לא ייפול, הוא כזה של הצד. פאק. רוצים לקנו לי אייפון. טלפון חדש, אייפון. סתם, אני רע לכם. זה לא כיף. למה אומרת, זה לא הטלפון שלי. זה כל מי שחושב. אמא, בואי שנייה, תבדקי. אמא, בואי תראי שנייה אם זה מספיק, נראה לי נמוס, מומנס, נמס. אמא, תוכלי לבוא שנייה לבדוק? אני רק צריכה שתבדקי לי אם זה נמס. כאילו, זה מספיק טוב. מה, הוספת את התמצית? זה כבר התקרר, את חיכית המון זמן. טוב, אבל זה עדיין לא נמס. מה? זה עדיין לא נמס. את לא קוראת את ההוראות, זה פשוט לא טוב. מה, חברות מה לפעמים? היית צריכה להרבב תוך כדי... אוי, שתוכלי להוסיף לי עוד קצת מים. מתי המצ'ים שלי תביא? אני מתביא, אני במסך.